בוקר טוב, יום רביעי, מסכת בבא בתרא דף נ"ז. אומרת המשנה, אלו דברים שיש להם חזקה. יש כמובן מחלוקת ראשונים איך לפרש את המשפט הזה. האם אלו דברים שיש להם חזקה, זה מתייחס לכל המשניות הקודמות, או שזה מתייחס לדברים שמופיעים אצלנו עכשיו. כלומר, המשנה אומרת עוד סוג חזקה. עכשיו ישנה מחלוקת נוספת בהנחה שרשב"ם צודק. המשנה מתכוונת, מתייחסת להלכות הבאות שבעצם עוסקות בחזקת תשמישים. ממילא מתעוררת השאלה כיצד נוצרת חזקת התשמישים. רשב"ם אומר שבכל המקרים האלה מדובר על חזקת שלוש שנים, ואז האדם נאמן להגיד שאכן הוא קיבל את זה מאותו בעלים שהוא טוען שהוא השתמש בחצרו ברשות, כי בני אדם לא היו מרשים כזה דבר אם אכן הוא לא היה נותן לו את זה. כן, חזקת תשמישים צריכה גם טענה וגם שלוש שנים. אבל דעת הגאונים היא שחזקת תשמישים לא צריכה לא שלוש שנים, ולא טענה, אלא עצם השימוש בה היא ההוכחה. ככה לכאורה אומר גם הרייבד בהשגות על הרמב"ם, ובפשטות, כך הוא מבין גם פשט בירושלמי, שאכן זו המשמעות, שבחזקת השמישים לא צריך שלוש שנים בכלל, וגם לא צריך טענה. רימי גש עושה הבחנה בין חצר שותפים לבין אחר שמחזיק בזה. כי המשנה, מסקנת הגמרא, מדובר כאן על חצר השותפים. אז מכיוון שהתשמישים הם קבועים, והוא העמיד מחיצות כאלה ואחרות בתוך החצר המשותפת, השותף היה צריך למחות. במקרה כזה, אין הכי נמי, באמת לא צריך להחזיק שלוש שנים. אבל אם יהיה מדובר על אדם אחר, אז אין הכי נמי, יכול להיות שבאמת יצטרכו שלוש שנים. שואל הנתיבות, לאותם אלה שסוברים שחזקה היא רק אחרי ג' שנים, הרי כל אותם פוסקים סוברים, שגם באחר שהחזיק באותם הדברים, שמופיעים בפרק ראשון, שם בדף ז' ח' מה שלמדנו, שמזיקים לחברו וצריך להרחיק את המזיק, ואם הוא החזיק מועילה חזקה לאלתר, אז מה פתאום כאן צריך שלוש שנים? מה ההבדל בין חזקה שמזיקה, חזקת נזיקים, לחזקת השמישים? והתירוץ הוא מאוד פשוט. יש הבדל בין מקום שבו אדם רוצה איזו זכות שימוש מסוימת, אגם שהזכות שימוש הזו היא מזיקה, לבין מצב שבו אדם רוצה את הגוף של הדבר. כדי לרצות להחזיק בגוף הדבר, צריך שלוש שנים וטענה. מה שאין כן, כשמדובר באדם שרוצה להחזיק רק בזכות מסוימת, שהוא יוכל להעמיד שם את הבהמות או דברים כאלה אלה, אז מועילה המחילה כבר מיד. זה מאוד מעניין, בהמשך הגמרא אומרת, שאולה אומר, כל שבנכסי הגר קנה, בנכסי חברו קנה. הפירוש הפשוט הוא, כך אומר רשב"א, שכל פעולה שמועילה בתורת קניין חזקה, מועילה גם בתורת אכילת פירות להחזיק שלוש שנים. אבל הרמב״ם, ולכאורה לפי זה יוצא, שבאכילת פירות שהיא לא מועילה בשלוש שנים, אז גם לא תועיל בנכסי הפקר. אבל הרמב"ם אומר לא ככה. הרמב"ם אומר שאכילת פירות מועילה בקניין, בלקנות מחברו, אבל היא לא מועילה בתורת קניין חזקה בנכסי הגר. מה ההבדל? כי באכילת פירות זה מועיל לקנות את הקרקע רק אם יש דעת אחרת מקנה. אז באכילת פירות בנכסי הגר, מכיוון שהם הפקר, אין בזה הוכחה שהוא רוצה לקנות את הקרקע. יש כאן רק גילוי דעת על הפירות בלבד.
לא, אז לפי זה יצא, שרק בנכסי הגר, מכיוון שאין אכילה, אכילת פירות מועילה דווקא כשיש איזו הוראת בעלות, אבל נכסי הגר שהם מפקר, זה באמת אין אכילת פירות מעשה שמועיל, שמוכיח על בעלות. לפי הרשב"ם, לא בנכסי הגר ולא בשום דבר לא יועיל אכילת פירות.